לכולם ותודה שחזרתם אליי לעוד סרטון, וזה החלק השני מתוך שני חלקים של המסע לגבה המושלמת. בחלק הראשון, למי שלא ראה ואני אשים את זה כאן, עשיתי את הגבות עצמם, מרדתי אותם, עשיתי להם צורה וכל מה שצריך כדי שתהיה לי גבה יפה. ובחלק השני, שזה עכשיו, אני אתמקד במילוי שלה עם צללית, עם עיפרון, עם כל דבר שצריך כדי ליצור מראה יפה לגבה. כל הכלבים בשכונה התחילו לנבוח פתאום. אז אם אתם רוצים לראות איך אני יוצרת את הגבה המושלמת, תישארו איתי. יש כל מיני דרכים שאפשר ליצור את הגבה. קודם כל, בואו נדבר על זה כמה רגעים. אפשר קודם כל עם ג'ל הגבות, ברכה למילה, ג'ל הגבות, זה ספציפית של אנסטסיה בברלי הילס. היא ממש מתמחה בכל העניין של הגבות, אני ממש ממליצה ככה לבדוק אותה, כי היא ממש מעולה. אני אשים את כל הלינקים, כל הלינקים כמובן למטה. אז זה כמו עם האייליינר, יש האייליינר ג'ל והאייליינר שעושים עם עיפרון ונוזלי וכל מיני כאלה, אז אותו דבר עם הגבות, יש אותו בג'ל ויש אפשר לעשות את זה גם עם עיפרון לגבות, ואפשר לעשות את זה גם עם צלליות לגבות, כל אחת מה שנוח לה, אחד מהם או כולם ביחד, מה שנוח לכם. מה שעוד אני ככה ממליצה לעשות, זה כשכבר אנחנו עשינו את כל הדבר הזה, זה פשוט לקחת ג'ל לגבות ולעבור על הגבות כדי שהם לא יזוזו במהלך הערב ובמהלך היום. אני משתמשת גם, פשוט קניתי בזמן האחרון הרבה מוצרים של אנסטסיה, אז אני ככה משתמשת בהם. אז אני משתמשת בג'ל שיש בו קצת צבע, וזה נראה קצת שונה מהגבה שלי, אבל דווקא זה, כשאני שמה את זה, זה ממש סבבה. אז זה עוד ג'ל שקוף, עוד ג'ל עם צבע, זה לא משנה. לי יש גם ג'ל לגבות של אלף, שעולה איזה $3, אתם לא יכולים להשקיע במשהו נורא יקר, למרות שבאמת הם מצוינים, אתם שמים את זה והגבה פשוט לא זזה כל היום. בכל אופן, אני אשים לכם גם אלטרנטיבות קצת יותר זולות למטה. בקיצר, בסוף הסרטון תסתכלו על תיבת התיאור ותוכלו לדעת הכל, ואני אראה לכם את ההבדלים. אני בכוונה אעשה רק אחת ואז אני אשלים את השנייה ותוכלו לראות את הכל. אוקיי, אז התקרבתי קצת, ומה שאני אעשה, אני, השיטה שלי זה לעשות את זה עם עיפרון. מה שאני עושה בשלב הראשון, אני הולכת מהחלק הפנימי עד החלק החיצוני, מתחת לגבה. אני לא עושה קודם את החלק העליון, אני עושה קודם כל את החלק התחתון. אז מה שאני עושה, פשוט בשלב הראשון אני פשוט מסמנת. אוקיי, אז בשלב הראשון סימנתי את הקו, וזה כבר נראה יותר טוב, זה כבר נראה יותר בעל צורה ממה שזה היה מקודם. הדבר השני שאני מתחילה לעשות, זה פשוט פשוט לצבוע, אבל לא ממש, כאילו, אני בקושי מרגישה את ה... אני מנסה לצבוע את השיער עצמו, לא את האור מתחת לגבה, אז פשוט אני מנסה עם תנועות, מין תנועות קצרות כאלה שמדמות את השערה, פשוט לצבוע, קודם כל אני צובעת את החלק הזה, ואז אני אמשיך לפה. אז אני אעשה את זה ואנחנו נמשיך. המשכתי אותה קצת. למי שיש גבות שהן קצת יותר צרות, פשוט אפשר להמשיך את הגבה ככה בצורה טבעית, זה לא יראה שממש ציירתם את זה, פשוט בקטנה להמשיך אותה אחרי שהשיער של הגבה נגמר. לאט לאט מתקרבת לאזור הפנימי, והכל במשיכות קצרות. מה שאני עושה פה באזור הזה, כי פה השערות גדלות יחסית כלפי מעלה, אני פשוט גם עם העיפרון פשוט
צובעת אותם כלפי מעלה. אני לא יותר מדי אוהבת, אני לא ממש אוהבת כאילו לצבוע את כל הגבה, שהיא תהיה ממש כזאת מסורטטת. אני אוהבת שזה נראה די טבעי, אז אני לא יותר מדי נוגעת באזורים האלה, אלא פשוט מתמקדת פה, באזורים האלה. אני אתקרב ואני אראה לכם. אתם כבר יכולים לראות את ההבדל, שזה הגבה המסורטטת. קשה לנשום היום. זו הגבה המסורטטת וזו הגבה שעדיין לא עבדתי עליה. וכמובן, כדי שכל זה ייראה טבעי יותר, אני מחליפה את הצד ועוברת על זה עם המברשת, בעדינות. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה שהגבה שלי להדגיש לו יותר את הצורה, ואני אעשה את זה באמצעות הדגשת עצם הגבה פה, ואני אשתמש בעיקרון אתם יכולים להשתמש בקונסילר, כי הוא כמה גוונים ככה יותר בהיר מהאור שלכם. אני אשתמש ב-Yves Saint Laurent טוש אקלה, ומה שאני עושה, אני פשוט לוקחת ככה כמה לחיצות ופשוט שמה על גב היד, ומה שאני עושה, אני לוקחת מברשת שטוחה, זה ספציפית 714 של בדיליום טולס, ומה שאני עושה, אני פשוט לוקחת ככה ממש טיפה, ומה שאני עושה, אני פשוט עוברת בעדינות. אני אסתכל למטה כדי להסתכל על עצמי, אבל אני עוברת בעדינות ממש על הגבול של הגבה. ואני לא יכולה לדבר ולעשות את זה, אז תנו לי כמה רגעים. אוקיי? אני עושה את זה למטה, אפשר לעשות את זה גם למעלה, אבל לי כרגע למטה זה מספיק. ומה שאתם יכולים לראות, זה שפשוט זה הדגיש עוד קצת את הגבה. ואני פשוט לוקחת כל מברשת טשטוש ופשוט מטשטשת את זה. כדי שלא יישארו ככה קווים גסים. אוקיי? Okay, זה ככה עוד יותר הדגיש, ואתם יכולים לראות את ההבדלים. אוקיי, מה שאני אעשה בשלב הבא, אני פשוט לוקחת איזושהי צלילית בהירה, אני בטוחה שלכולכן יש צלילית בהירה כזאת או אחרת, אני משתמשת בצלילית של מייקאפ גיק, בשם שימה שימה, ומה שאני עושה, עם ככה מברשת יחסית שטוחה ומעוגלת, 772 של, גם של בדיליום, אני לוקחת קצת, ואני פשוט עוברת על אזור הגבה כדי לתת לה ככה pop of color. איך אומרים את זה בעברית? פופ של צבע? צבע קופץ? נקודת אור? בגדול הגבה שלי כבר נראה די טוב, אבל ככה מי שרוצה ללכת את האקסטרה מייל ולהשקיע בעוד קצת, אז פשוט לקחת צללית לגבות ולעבור על כל החלקים. אם יש לכם אזורים שיש לכם קרחות או דברים כאלה, אז זה דווקא יעבוד. אז מה שאני עושה, אני פשוט אותו תהליך, אני עוברת מתחת לגבה בעדינות, לא מתחת אבל ממש בקו הגבה, ואני עוברת בקצה של הגבה בעדינות, בקושי נוגעת, ממש בנגיעות ממש עדינות. זה נתן לנו ככה עוד איזה מימד לגבה, וכפי שאתם יכולים לראות, זה עם כל העניינים, פה עוד לא נגעתי. והדבר האחרון שאני אעשה, אני אשתמש בג'ל לגבות שיקבע לי את כל הגבה, כדי ששום דבר לא יזוז לי במהלך היום.
אז אני פשוט לוקחת ועוברת ממש בעדינות על הגבה. טוב, אז סיימתי גם את הגבה השנייה, וככה זה נראה. זהו, אז אני רוצה להזכיר לכם שלכל אחת יש את הסגנון שלה, של הגבה שהיא אוהבת, וכל אחת יש לה את הצורה שלה ואת המבנה פנים שלה, ולכל אחת יש את הגבה שמתאימה לה. ואני כן חושבת שצריך לקחת כמה דקות וכן להשקיע בגבה, כי סך הכל זה המסגרת של הפנים שלנו, אז כדאי שזה יראה טוב, כי זה ממש יכול לשנות את כל הפנים ואיך שהם נראים. זה הדרך שאני עושה את זה, כל אחת יש את הדרך שלה. אני כמובן אשמח לדעת איך אתם עושות את, איך אתן עושות את זה, ואני מקווה שלמדתן משהו. וזהו, אני מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.